אזרחיות ואזרחים יקרים, נפל דבר בישראל. בישיבת הממשלה שנערכה היום, ניסה ראש הממשלה לדרוס באופן מתוכנן ומכוון את שלטון החוק. ניסה ונכשל. הניסיון שלו להעלות הצבעה באופן מניפולטיבי ובלתי חוקי, להשתיק את היועץ המשפטי לממשלה ולשבור את עיקרון הפריטטיות שנקבע בחוק היסוד שהוא הצביע עליו, הוא ניסיון לרמוס את שלטון החוק ולחתור תחת יסודות הדמוקרטיה בישראל. כל זאת בחסות ניהול ישיבת ממשלה. מזה כשנה ניצבת כחול לבן בראשותי מול כל ניסיון כזה, ומונעת ממי שכנגדו כתב אישום חמור לפגוע בשלטון במערכות השלטון החוק. כך פעלנו לאורך כל הדרך, כך נמשיך לפעול עד להקמת חוק הסיבה שאני עומד על המינוי שלי לשר המשפטים עד שתקום ממשלה אחרת. מיד עם סיום ישיבת הממשלה, פניתי לשופטי בגץ וביקשתי מהם לעצור את הפגיעה של ראש הממשלה באזרחים ובמינהל התקין. להודיע על המינוי שלי לשר המשפטים בכדי שממשלת ישראל תוכל לתפקד כנדרש בכל תחומי העשייה. את התנהלותו הכוחנית והבלתי חוקית של ראש הממשלה יש לעצור עכשיו. לכם אזרחי ישראל אני מבקש להגיד, אמרנו שיש מזימת אפריל והיום קיבלנו את ההמחשה לכך. הבטחנו שנמנע אותה וכך אנחנו פועלים. אני קורא לכל חברי הכנסת שדואגים למדינת ישראל להצטרף למאמץ להקמת ממשלת שינוי. זהו צו השעה. אני קורא גם לחברי הכנסת שמתלבטים. נתניהו מפר את ההסכם פעם אחר פעם, כך הוא ינהג גם בהסכמים אחרים. אין לו מילה. והשיקול האישי גובר על כל שיקול אחר. זהו צו השעה להתגבר על כל המחלוקות. ישראל זקוקה לממשלה ממלכתית ששומרת בראש ובראשונה על יסודות הדמוקרטיה בישראל שנתניהו מבקש לחתור תחתיהם.